עכשיו נבטל, אבל חייבים להמשיך. וכל אחד מהמקורסות, כמובן מצבו החיצוני הכלל, למרות שהולכים להעלות את המחיר של הדלק שמעתי עוד פעם, עליי זה לא משפיע כי אני ממילא קונה רק ב-80 שקל, באמת, הכל בסדר, מה עוד היה? טוב, הקיץ הזה נורא חם מקודמו, הרבה יותר חם מהקיץ הקודם. כדור הארץ מתקרב כל הזמן, מדי יום לשמש, זאת הסיבה. כדור הארץ מתקרב לשמש, מי הולך לאכול אותה? כל הגבוהים. זה רשום בסרטון הארץ הבוקר. אבל באמת מצבו החיצוני הכלל מרגיש נהדר, עליו גילי המופלג חברים, כן, לא צחוק, עוד מעט, אני מדבר על יום הולדת, לא, זה מכה, הבן של אחותי עשה עבודה דינוזאור, תצא לשאול אותי איך היינו הורגים אותם. רציתי לקנות טלוויזיה חדשה לפני שבוע, אמרתי למוכר, תגיד, כמה שנים לאחריות? הוא אומר לי, כמה שאתה רוצה. אבל אני מרגיש בסדר, שינויים קלים, קטנים, כשאני קופף לקשור את הנעליים, אני מסתכל לראות אם יש עוד משהו שאני יכול לעשות אם אני כבר שם למטה. השיער נושר, טוב, מכה, כלומר, איזה אי צדק יש בטבע, למה שרות ואת השכי לא נושות, גם הופך ללבן, ג'ינג'ין זה בכלל מגעיל, זה הופך לברות. כן, אבל מי אני שהקטר נולדה לי נולדתי נכד, בדיוק. אבל שאני עכשיו, בזמן האחרון, באמת, הוא מתוק, 4 קילו כשהוא נולד, זה ממש 4 קילו, הוא היה פיליון כזה, איך שהרופא נתן לו סקירה, או כלומר, תגיע, לא, נראה טוב, בסך הכל הכל בסדר, אנחנו צריכים להיות אופטימיים, למרות שעם כל החדשות, מה שקורה מסביב לעולם, מסביבנו, בהיסטריה, הלכתי לאחת שקוראת לכף הרגל, שאלתי אותה, מה יהיה? אמרה לי, תענה דני, אני מריחה צהוב.